הבנתי. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארץ כנען, והקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, תודה רבה, ונס שמה רוצח מכה נפש בשגגה. התורה מצווה אותנו שחס ושלום אדם ששגג והרג בן אדם בטעות, מותר לו לברוח לערי מקלט וחי, כדי שלא ישיג אותו גואל אדם, יברח לערי מקלט. אחר כך בדתיים מביאים אותו, חוקרים, דורשים לראות שזה באמת היה שוגג ולא שזה היה במזיד. ואז אם זה מזיד, הרי שלחות אחרות, ואם זה שוגג, נשאר בערי מקלט, אדמות הכהן הגדול. כמובן השאלה ידועה, מה הקשר לכהן הגדול עם ערי מקלט? איזה קשר יש ביניהם? אמרו רבותינו כך, בגמרא מסכת מכות, דף י"א, הגמרא מביאה כך, שלוש פרסאות מרחק מביתו של רבי יהושע בן לוי. שלוש פרסאות זה בערך 12 קילומטר. טרף אריה, איזה יהודי. אליהו הנביא היה רגיל ללמוד עם רבי יהושע בן לוי. היה מגיע עם צוותא דשמיא ללמוד עם רבי יהושע בן לוי. מאז שקרה מקרה האסון הזה, אליהו הנביא כבר לא היה מגיע. רבי יהושע בן לוי כאב לו, מה קורה? איך יכול להיות? מה פשעי ומחטאתי? למה אליהו הנביא לא בא אליי? כמובן התענה, התפלל, מגיע אליהו הנביא. אומר לו רבי יהושע בן לוי, למה כבודו נטש אותי? למה אתה לא בא? למה הפסקת לבוא? אולי יש לך בריתות בשפע? לא, הכל כרגיל. למה כבודו לא בא? אמר לו, בושה וחרפה, איך יכול להיות קרוב לבית שלך שלוש פרסאות, יהודי נטרף, איפה הזכות שלך? למה הזכות שלך לא עילה? איפה התפילות שלך? איך קרה שיהודי טרף אותו אריה? לכן לא באתי אליך. מה הפשט? אדם צדיק צריך לדעת דבר אחד, שהוא אחראי על כל הסביבה שלו. ואם קורה משהו, מאשימים אותו. לא מספיק התפללת. כמו שראינו כאן, שאליהו הנביא מאשים את רבי יהושע בן לוי. ולכן מובן הקשר בין הרוצח שבורח לערי מקלט, אדמות הכהן הגדול. למה? איך יכול לקרוא? שיהודי רצח, אפילו לא רצח בשוגג. אבל איך קרה דבר כזה? איפה הזכות של כהן גדול? למה הזכות הזו לא הועילה שלא רצח יהודי? לא, זה בסדר. תודה רבה. ולכן כתוב, אדמות הכהן הגדול. אתה כהן הגדול, השם בכל זה. היו צריכות התפילות שלך להועיל שיהודי לא הרצח אפילו בשוגג, ואם זה לא הועיל, כנראה אתה אשם.
שם הגמרא מביאה גם אמותיהם של כהנים גדולים היו מספקים מים ומזון לכהנים שלא יתפללו על ביניהם שימותו. כך כתוב. אמותיהם של כהנים גדולים היו יום יום מספקים מים ומזון לרוצחים. למה? שלא יתפללו על ביניהם שימותו. שהרי כתוב, הרוצח נשאר שם עד מות הכהן הגדול. אז מה האדם עושה? הרוצח הזה כל יום אומר, מתי ימות כהן גדול? כשאומר מחיי המתים, אומר, אבל לא כהן גדול. למה? אם כהן גדול מת, הוא משתחרר. לכן היו מספקים מים ומזון, שלא יתפללו על ביניהם שימותו. כמובן השאלה בולטת. איך יכול להיות שאיזה רוצח, איזה שופך דמים, יתפלל על כהן גדול שימות ותפילתו תתקבל? ולכן אמותיהם של הכהנים היו מספקים מים ומזון. קשה מאוד, קשה להבין. איך יכול להיות דבר כזה? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אלא התשובה היא כך. כיוון שהפסוק מאשים את הכהן הגדול, שאם היה מתפלל על דורו כמו שצריך, לא היו קוראים הדברים האלה, לא היה רציחות. ואם קרה, כנראה הכהן גדול לא מספיק התפלל. לכן עלול לתפילה שלהם להתקבל שימות הכהן הגדול. אתה השם, אם היית מתפלל עלינו, לא היינו חוטאים, לא היינו רוצחים, לא היינו שופכים דמים. ולכן אמותיהם של כהנים גדולים היו מספקים מים ומזון לרוצחים שלא יתפללו על ביניהם שימותו. למה? משום שהכהן הגדול השם. אתה כהן גדול, למה התפילה שלך לא הועילה? למה לא הצילה אותנו מהרגע ושוגה? ולכן היו מספקים להם מים ומזון כדי להרגיע אותם, כדי שלא יתפללו על ביניהם שימותו. מסבירים עוד את העניין כך. איך יכול להיות שרוצח יתפלל על כהן גדול שימות? תפילתו תתקבל, ולכן ההורים היו מפחדים מהכללה, מהתפילה של הרוצחים. אלא ידוע, כתוב בגמרא במסכת ברכות שחזקיהו המלך בתחילת דרכו שנים לא היו לו ילדים. כשבא ישעיה הנביא הוא הוכיח אותו. איך יכול להיות? מלך בישראל, חזקיה הצדיק, למה אין לך ילדים? למה אתה לא נשוי? אמר חזאי ברוח הקודש, נפקו מיני ביני למה עלי. ראיתי ברוח הקודש שיצאו ממני בני ורשעים. אז למה אני אביא ילדים? למה? אמר לו, לא, אתה טועה. חובתך להביא ילדים, מצוות פריה ורביה, מה שיצא מזה, מה יהיה אחר כך, אתה לא תתבע. העיקר שאתה תעשה כדת וכדין, לחנך בניך במקום של תורה, ואם חס ושלום לא הצלחת, לא תתבע. אם אדם לא חינך במקום של תורה, אין ספק שהוא יתבע על זה, אז לא תתבע. אמר לו, כן. אז בבקשה תתפלל איתי ביחד שהקדוש ברוך הוא יסלח לי, אני אלך אתחתן. אמר לו, לא, כבר אמר לי הקדוש ברוך הוא, כי מת אתה ולא תחיה, כי מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, אתה מת. אמר לו, קל לי נבואתך בצה, תראה לכם הנבואה שלך, אני יכול לבטל את זה.
ויסב פניו חזקיהו אל הקיר ויתפלל. הגמרא אומרת, מה זה אל הקיר? וכי יש מצווה להתפלל ליד הקיר? זה טוב, אבל זה לא מצווה. אלא מה אל הקיר? קירות ליבו. הוא התפלל מקירות הלב. התבטלה גזרה, נוספו לו עוד 18 שנה בחייו, והביא ילדים. והביא ילדים. התחיל לדרכם, לא היו בסדר, אחר כך מן השחזר בתשובה. אבל על כל פנים הרואים, אפילו שנגזר עליו, כי מת אתה ולא תחיה, כי מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, הוא יכל לשנות את זה. במה? ויסף פניו חזקיהו אל הקיר ויתפלל. כשמתפללים בקירות הלב, במעמקים, אתה מסוגל לבטל פסק דין של הקדוש ברוך הוא. למה? מה זה? מהלב זה משהו אחר. ואיפה ראינו את הדבר הזה? כתוב שכהן גדול ביום הכיפורים, אחר שהיה נכנס לקודש הקודשים, היה מתפלל תפילה קצרה. היה רצון מלפניך השם, אם שנה זו שחונה, תהיה גשומה. ואל תבוא לפניך את תפילת עוברי דרכים, כשעמך ישראל צריכים לגשם. אם נתרגם את התפילה של כהן גדול, מה אומר? יהי רצון מלפניך השם. אם השנה הזו היא יבשה, שחונה, תהיה גשומה. ודבר שני, אל תבוא לפניך תפילת עוברי דרכים, כשעמך ישראל צריכים לגשם. מה זה עוברי דרכים? אדם שכח את המעיל, הוא שכח את המטריה, ויצא בחוץ. פתאום יש גשם. הוא אומר, ריבונו של עולם, גשם כבר מגיע לי לעצמות, תפסיק את הגשם. כהן גדול אומר לקדוש ברוך הוא, לא. לא תשמע תפילתו. שאלת השאלה, אחרי כל ההכנות האדירות האלה, שכהן גדול היה מתכונן לעבודת יום הכיפורים, על מה אתה מתפלל? שאם אדם שכח את המעיל או את המטריה, ובחוץ יש גשם, והוא מתפלל שיפסק הגשם, אל תשמע לו. מי ישמע לו? כל העולם בוכים, כנראית ריקה, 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 ועכשיו יש גשם. יקום אחד יתפלל, לא. אני עכשיו בטבריה, ואני שכחתי את המעיל. אל תוריד גשם. מי אתה בכלל? מה אתה? ועל זה כהן גדול, מפחד, אולי תפילתו תתקבל. איך תתקבל? ואל תבוא לפניך תפילת עוברי דרכים, כשעמך ישראל צריכים לגשם. אלא אמרו רבותינו כך, אדם שהוא נתפס לגשם ולא מוכן לזה, יצא עם איזה גופיה או איזה חולצה, פתאום יוריד עליו גשם זלעפות, כל כולו רטוב, אין איפה להסתתר, אין כלום. באותו רגע האדם הזה מפחד על עצמו, מה יהיה, עוד מעט יקבל דלקת ריאות, מתחיל להתפלל ממעמקי הלב. אפילו שזה נגיד כל העולם, אבל תפילתו ממעמקי הלב, יכול להיות שתתקבל. לכן הכהן הגדול היה מתפלל, אל תבוא לפניך תפילת עוברי דרכים, שעמך ישראל צריכים לגשם. כלומר, תפילה ממעמקי הלב יכולה להתקבל גם כנגד כל העולם כולו. וזה ראינו. כתוב אצל עשיו, להבדיל אלף הבדלות, כאשר מגיע עשיו, יעקב אומר, מי זה בא? מי זה היה לפני כן פה? בא מישהו כאן, הביא לי מטעמים, בירכתי אותו. נו, אז מה? לא השארת לי ברכה? לא. כל הברכות נתתי למי שהיה פה קודם. כתוב, ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. עשיו, זעק זעקה גדולה. מעניין, המדרש אומר,
כשהוא זעק, זעקה גדולה, בא מלאך גבריאל, נטע קנים בים, ונהיה מזה איטליה ויוון. כל איטליה ויוון, כל האיים, איים, איים. מאות איים. מה קרה? זעק. ואם זעק, זה רשע זה. לא. זעק, זעקה גדולה ומרה. ממרירות ליבו הוא זעק, הקדוש ברוך הוא שינה את הבריאה. שינה את הכל. יצר מה שלא היה. לא היה איטליה, לא היה יוון, יצר לו איטליה של יוון. ללמדך, ללמדך, כמה יכולה לעשות תפילה ממעמקי הלב. גם האדם הפשוט, אבל אפילו הרשע ביותר כמו עשיו, אבל לא מתפלל ממעמקי ליבו, ברוך הוא מקבל. לכן בזה נוכל להבין מה שכתוב כאן. אמותיהן של כהנים גדולים היו מתפללים, משיגים מים ומזון לרוצחים שלא יתפללו על ביניהם. מה התפילה שלה? מה היא שווה התפילה הזו שלהם? שתהרוג לנו כהן גדול. כן, כיוון שהם נמצאים במצוקה גדולה, והם מחכים בכליון עיניים מתי לצאת מהבית סוהר הגדול הזה. הרי תלויים בכהן גדול. הם לא הרגו במזיד, הרגו בשוגג, זה הכל. אבל גם זה לא בסדר. אבל הם מתפללים ממעמקי הלב. מתי כבר ימות הכהן? מתי אנחנו נצא מהצרה הזו? כיוון שהם מתפללים ממעמקי הלב, יכול להיות שתפילתם תתקבל. לכן אמותיהם של כהנים גדולים היו מספקים מים ומזון שלא יתפללו על ביניהם שימותו. זה לא רק שוקולד. מים, מזון, אוכל. נו. זה מרגיע. בכל זאת. האימא של כהן גדול בעם, מביאה לו אוכל, מביאה לו יום יום, זה לא חד פעמי. זה ירגיע אותו, שלא יתפלל. כן. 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 נכון, נכון. כן, כן. אולי הוא מתפלל וככה, עכשיו, איך אומרים? מוריד פרופיל. זהו, זהו, נכון, נכון. ומכיוון שיש אשמה לכהן גדול, שבדורו קוראים דברים כאלה, לכן התורה קשרה את זה בכהן הגדול. ובזה נוכל להבין, כתוב בגמרא, תלמיד שגלה, מגלים רבו עמו. תלמיד הלך לגלות, רצח בשוגג, מגלים רבו עמו. למה? כתוב, וחי, עביד לחיותה. אדם לומד תורה, הולך לעיר מקלט, אין לו תורה, איזה מין חיים אלה? לכן כתוב, מגלים רבו עמו. כאן נשאלת השאלה. רבו גם כן הולך לגלות, מה עשה רבו? מה, רבו הרג? רצח מישהו? למה רבו צריך ללכת גם כן לעיר מקלט? מה קרה? התשובה כך. הרב הזה גם הוא אשם. אם יש לו תלמיד כזה, שנכשל בעבירה כזו, אפילו בשוגג, הרב לא בסדר. ולכן כתוב, תלמיד שגלה, מגלים רבו עמו. מגלים גם את הרב. לדעת שהוא אשם. אם היה מלמד אותו כמו שצריך, אם היה מזהיר אותו כמו שצריך, אולי לא היה הורג. אפילו אם זה בשוגג ובשוגג. למה? זה בסדר, גם לא בסדר. אם היה מלמד אותו מה זה זהירות, איך להיזהר, לא היה מגיע למצב כזה. טוב, אם הרב הרג זה משהו אחר, אבל הוא לא הרג פה.
התלמיד הרג, לא הוא. נכון. שיחפשו מורה אחר. טוב. מעניין, יש הלכה ברמב"ם, פרק ו', מהלכות רוצח, הלכה י"ב. כתוב כך: אדם היה משלשל חבית, מוריד אותה מהחלון, מוריד איזה חבית. זה החבית הזו נפלה על מישהו והרגה אותו. רחמנא ליצלן, חייב. הרגת מישהו, חייב. אם זה להפך, מעלה את החבית, והחבית נפלה, פטור, ילך לגלות, אבל הוא לא חייב. כתבו המפרשים, מה ההבדל? מה ההבדל אם הוא מוריד חבית? למה אם הוא מוריד חבית והרג חייב? ואם הוא מעלה חבית ונפלה, פטור. כלומר, לא חייב, לא הורגים אותו, אבל ילך לעיר מקלט. מה נשתנה? מסבירים את העניין כך. כשאדם מוריד חבית, אתה צריך להסתכל. צריך לשלוח מישהו. לבדוק. שלא עובר שם מישהו, אולי עובר. על החוסר זהירות הזו, הוא חייב. אתה מוריד חבית ברחוב, מוריד אותה מהגג או מהחלון, צריך לשים לב. צריך להודיע ברבים, תצעק, אל תעבור, תזהר, אני מוריד חבית. לא נזהרת, אתה חייב. להפך, אתה מעלה חבית, כולם רואים שאתה מעלה חבית, כולם מתרחקים. כשאתה מוריד חבית זה משהו אחר. אתה מעלה חבית? לא. אם היא נפלה ונמצאה והרגה, הוא פטור. כלומר, הוא לא חייב, אבל חייב גלות. למה? כשאתה מעלה חבית, כולם רואים. כשאתה מעלה משהו, צריכים להתרחק. אז הזהירות היא לא עליך. לא כן להפך. הזהירות היא עליך. לומר שאדם צריך להיות זהיר. לכן מי שהרג, אם זה חס ושלום במזיד, הרי דינו כך, ואם זה בשוגג, הרי דינו של, שהוא גולה. אז לא לעבוד תחת מנופים. ודאי, ודאי צריך להיזהר, ושמרתם מאוד לנפשותכם, מה? גם בעל המנוף מת שם. טוב, אני מדבר אחר כך עם... צריך לחשוב גם על אחרים. אדם לא צריך לחשוב רק על עצמו. לחשוב על אחרים, אתה מוריד חבית, תשים לב. כשאחרים עוברים, והנה ראינו בפרשה שלנו דבר מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. מתי משה רבנו צריך למות? אחר שיהרוג את המדיינים. אם הוא לא יהרוג את המדיינים, הוא יישאר בחיים. הוא מלא מפורש. מה היה צריך משה רבנו לעשות? או, יש לי הזדמנות לחיות עוד 40 שנה. עוד כך וכך שנים. למה למהר להילחם המדיינים? את ברוך הוא אמר לי, מחר? מחרתיים לא? נקום נקמת ונתרם מאת המדיינים. מתי? הוא אמר לך. אז משה רבנו יכל לנצל את זה. ולומר, אני אחכה. זה טוב. בשבילך זה טוב, שאתה תאריך ימים. אבל מה לעם ישראל, לעם הזה, שהכשיל את עם ישראל, שהפיל אותם בפח יקוש כזה, של חס ושלום עריות, עד כדי כך, והיו המתים במגפה 420 אלף, מה יהיה? לא צריך לעשות כלום. משה רבנו לא חשב על עצמו, חשב מה טוב לעם ישראל. מה טוב לו? לא לגמור עם המדיינים, ואז הוא יישאר בחיים. אבל מה טוב לעם ישראל? שהמדיינים האלה לא קיימים. אלה שהחטאו את עם ישראל בחטא העריות הקשה הזה, הרי שמשה רבנו חשב על כלל ישראל, לא חשב על עצמו.
ולכן מובן למה משה רבנו פקד על יהושע, פקד עליו להילחם במדיינים וחייב אותו. למה? משום שהוא חשש, כשהוא שמע שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים אחר תאסף אל עמך, יגיד אני רוצה שהרב שלי ימשיך לחיות, אני לא ארוג את המדיינים, אני אחכה, אני לא אלחם בהם עכשיו. בסדר, קיבלתי על עצמי את הפקודה של משה רבנו להילחם, אבל לא עכשיו, עוד כמה שנים. למה? כדי שהרב שלי יישאר בחיים. לא, משה רבנו הזהיר אותו, אל תעשה דבר כזה, תלך תלחם לקיים מצוות מלחמה, לנקום לקמת השם במדיין. משום שמנהיג צריך לחשוב מה טוב לכלל ולא מה טוב לעצמו. וכפי שראינו בתחילת דרכו של משה רבנו, נאמר שם, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ויזכור את בריתי. שואל הגאון החתם סופר שאלה עצומה, מה זה גם אני שמעתי? כשאני אומר גם, מה זה גם? אתה שמעת וגם אני, מי שמע ראשון, מי שמע שני? משה רבנו שמע, אחר כך הקדוש ברוך הוא. זה אומר גם אני שמעתי, אתה שמעת את נאקת בני ישראל וגם אני, ואני מספר שתיים. האם יעלה על הדעת שהקדוש ברוך הוא יהיה מספר שתיים? מי שמע לפני הקדוש ברוך הוא? מי יודע לפני הקדוש ברוך הוא? צריך להבין את הדברים. החתם סופר הסביר את זה על פי אותו אדם שבא אליו, בא אליו פעם אחת. שלום כבוד הרב, מה יש? אני זקוק לברכה, הפרנסה שלי הולכת ודועכת, מצבי הכלכלי גרוע, ניסיתי להתמודד, ניסיתי לקבל עצות, שום דבר לא עזר. החלטתי שכבודו יברך אותי ברכת השם. אמר לו החתם סופר, תגיד לי, יש לי אח גר בשכונה פלונית, קצת רחוק, ראית אותו? לא. כמה זמן? 15 שנה. אתה יודע מה הוא? אתה יודע שאין לו לחם לאכול ובגיד ללבוש? אדם הזה עני מרות. איך זה יכול להיות? אח שלך, ואתה לא יודע מה קורה איתו? אז איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ישמע לך? קודם כל לך, תראי מה מצבו, תפרנס אותו, תעזור לו, תסייע בידו, ואז אפשר לפנות לקדוש ברוך הוא. משה רבנו עליו השלום, כתוב ויגדל משה ויצא אל אחיו. מה זה ויגדל משה ויצא אל אחיו? וירא בסבלותם. אומר המדרש, מה זה וירא בסבלותם? הוא לא רק ראה, אלא הלך לעזור בעצמו, סיבל איתם כתף אחד, כך לשון המדרש. משה רבנו, מה? הוא גדל בבית פרעה, מנקת שלו, אומנת שלו, זה בת פרעה. מה הוא ילך לעבוד? באבנים, בתית. כן, הלך והתחיל להתעניין. אדוני, למה אתה לא הולך הביתה? או, למה, איך אני אלך? אני התחייבתי לעשות מעל לבינים, עוד לא הספקתי. אני יכול לעזור לך? כן, תודה רבה. מה אתה צריך? תבן, תית, מתחיל. כשעם ישראל ראו את הדבר הזה, שמשה רבנו, עם כל גדולתו, עם כל העוצמה שהייתה לו בבית פרעה, יורד בכבודו ובעצמו ומסייע בידי עם ישראל ושומע את הצרות שלהם,
התחילו כל אחד מתעניין במצבו של השני. אדם גמר את העבודה, ניגש לשכן. מה איתך? עוד לא גמרת, אני יכול לעזור לך? אחד עוזר לשני, לסיים את העבודה וללכת הביתה. נמצא שמשה רבנו עבד בדברים הפשוטים האלה כדי לתת דוגמה לעם ישראל לעזור ולסייע אחד לשני. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני שמעתי. אם עם ישראל עכשיו שומעים אחד לשני, אז גם אני שמעתי. אני מבטל גזירת בין הבתרים. לא צריך 400 שנה. מספיק 210. זה משה רבנו עשה. משום שמשה רבנו, הוא לא דאג לעצמו. דאג לכלל. זה כוחו של מנהיג, שהוא דואג לכלל ולא דואג לעצמו. כל כולו שייך לעם ישראל. איך אמרו פעם על הרב זוננפלד עליו השלום, היה רבה של ירושלים. יום אחד בא לבית, מוצא שלט, הרב מקבל משעה זו עד שעה זו. מאז היית השלט הזה. כמה שמש אומר לו, אני, למה עשית השלט כזה? לא, אני מרחם על כבודו, כבודו זקוק למנוחה. מה יהיה? באים, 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 בלי סוף. אמר לו, תוריד אותו. למה? אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, יש לו שלטים, מתי נפנה אליו? הקדוש ברוך הוא, יש לו איזה שלט כזה? לא. אין כשם אלוהינו ויכול קוראינו אליו. מתי שאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, מוכן ומזומן. אמר לו, אין דבר כזה. הרב, הוא שייך לכל הציבור, הוא שייך לכל הקהל. אין שעות, איזה שעות, מה שעות. אין דבר כזה. כל כולו שייך לעם, כל כולו צריך לחשוב מה טוב לעם ישראל, לא מה טוב לו. הוא זקוק לשינה, הוא זקוק, נכון. אבל כשיש לך עם ישראל, זקוקים לך, אין אתה, אתה לא איש פרטי. נגמר. ולכן זו הייתה תביעה נגיד כהן גדול. כהן גדול כל כך חשוב. איפה אתה היית? למה קורה רציחות בעם ישראל? למה קורה דברים כאלה? לכן האשמה הייתה מוטלת גם עליו. ולכן בזה מובן מה שכתוב. זו שאלה שכולם שואלים, שאלה ידועה. כתוב שמשה רבנו, במקום לדבר אל הסלע, הקט הסלע. ודיברתם אל הסלע ויתן ממיו. משה רבנו, הקט הסלע. מה חושבים? טעה. טעה, בטעה, טעה, כן? אז מה ישימו טעה? מגיע לעונש כזה, אין מחילה, אין סליחה, כמינן והתחנן מתפלל. 515 תפילות והתחנן אל השם, יעבר ענה ויראה. לא, למה דיברת, למה הקטע את הסלע? צריך להבין מה קרה. אז לא הקטע את הסלע, לא דיבר אל הסלע, הקטע את הסלע. אז מה, הסלע כאב לו? מה הדברים האלה? עד כדי כך? אלא עינינו כך. אומר הגאון בעל מעם לא עיס כך. שהאמת שמשה רבנו, מה שעשה, הוא לא עשה בשגגה. הוא עשה במזיד, בכוונה. שמעתו מאוד ודיברתם, הוא הולך ומכה. איך אתה עושה דבר כזה? תראה, מה קיבלת על זה? על המזיד הזה, על הכוונה הזאת, תראה מה, שומשים היה בשוגג, שברוך הוא הצלח לו, מה קרה? אבל במזיד, ודאי זה דבר חמור. ולמה משה רבינו עשה את זה במזיד?
במקום לדבר להכות. למה אתה עושה דבר כזה? כותב הגאון בעל כלי מעם לועס וביעקב קולי על השלום, אומר משה רבנו, אם אני אדבר אל הסלע ויתן את מימיו, יהיה כתרוג על עם ישראל. כל פמריה של מעלה, כל האומות, כפי שהזכרנו כמה פעמים, מלכותה דרכעה, כאין מלכותה דרעה. כמו שבעולם הזה, כל עם ועם, כל מדינה ומדינה יש לה נציג, גם בשמיים אותו דבר. כל עם ועם יש לו נציג. גם עשיו יש לו נציג. כמו שראינו שם, ויאבק יש עם אומה וראשי, שרו של עשיו. מה זה שרו של עשיו? באיזה שר עלמי? בממלכת ביבי, איפה זה, מה זה? איזה שר? שר עלמי. הוא שר בשמיים. הוא נציג של עשיו בשמיים. עשיו זה אומה. זה נוצרים. יש להם נציג, זה עשיו. ויאבק יש עמו. אז כל העמים מתחילים לקטרג על עם ישראל. תראי, ריבונו של העולם, משה מדבר לסלע, שומע. סלע יש לו אוזניים, יש לו עיניים, אין לו כלום. מדבר איתו משה רבינו, נותן תמימיו. תראה, עם ישראל לא בסדר. כמה שמדברים איתם לא בסדר. יהיה כתרוג. אמר משה רבינו, לא ייתן למסתינים האלה לקטרג על עם ישראל. אני אקה. מה ידברו? מקים את הסלע, נותן מימיו. גם יהודים מקים אותם, חודרים בתשובה. נו, אז מה? כתרוג לא יהיה. משה רבנו, אבל הוא יפסיד. הוא לא ייכנס לארץ. מתחנן, לא יעזור לך כלום. עשית במזיד, תקבל את העונש. אבל למה עשית? התשובה היא כך. אני מנהיג. אם אני אדבר, יקטרוג על עם ישראל. אז אני יצאתי ידי חובה. מה קורה עם עם ישראל? יהיו בצרה גדולה. חס ושלום. אני מעדיף להיות בצרה ולא עם ישראל. זה מנהיג, זה משה רבנו, עליו השלום. ולכן זהו מנהיג, כפי שאמרנו. שם אחרי המעשה הידוע של המדיינים, כתוב שם, קח את ראשי העם והוקע אותם לעיני השמש. למה לקחת אותם? מה עשו ראשי העם? ראשי העם מה עשו? לראות את זמרי עושה מה שעושה. לראות עם ישראל עם בעל פעור ולא עושים כלום, הם יתבעו על זה. והוקע אותם לעיני השמש. הם אשמים. איפה אנחנו רואים היום, לצערנו הרב? לא שאנחנו רוצים לקטרג, אבל איפה, למה לא מדברים? איך מתמאים את ירושלים? איך מתאמים תל אביב, מתאמים חיפה, מתאמים רעננה, מתאמים באר שבע. תומעה, חוגגת. איפה כל הגדולים האלה? איפה כל הנציגים האלה שיושבים? איפה שהם יושבים? בבית מושב ליצים. למה הם לא עושים כלום? למה לא עושים שום דבר? הנה התורה אומרת, קח ראשי העם ויוקע אותם לעיני השמש. המנהיגים הם אשמים. המנהיגים יש להם את הכוח. לבקש מהחילונים שיעשו את זה, ודאי לא. אבל הנציגים הדתיים חייבים לעשות את זה. הנה אפילו כהן גדול נתפס על כל מה שקורה בעם ישראל. זה סכנה גדולה. כתוב, בית ראשון פני מחרב, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. עבודה זרה יש בשפע בארץ. כל יום אנחנו שומעים על עבודה זרה חדשה.
שפיכות דמים, אנחנו רואים. גילוי עריות, עברו כל גבול. עברו כל גבול, עברו כל גבול. לבושתנו וחרפתנו. אז מה הם רוצים עוד פעם? שיהיו עוד חורבנות? רחמנא ליצלן. לכן התורה הקדושה מזהירה אותנו ועומדת על המשמר לומר לנו שכל אחד ואחד הוא למעשה מנהיג בביתו. יש המנהיגים הכלליים, אבל כל אחד צריך לדעת שהוא מנהיג בביתו, והוא צריך להיות דוגמה. ואם קורה חס ושלום משהו לא טוב, הוא יתפס על זה. כתוב, פרתו של רבי ישמעאל, רבי אליעזר, יצאה בחבל שבין קרניה. כלומר, אומרת מה זה? פרתו של רבי אליעזר. מה, רק פרה אחת הייתה לו? היה מעשר כל שנה, עשרות אלפים רק של מעשר. כלומר, אומרת, הוראה של השכן שיוצאת ברצועה שבין קרניה ולא מחה. לא מחה, אז כתוב שהיא פרתו. מה זה פרתו? זה לא שלו, אבל יכולת למחות. אם לא מוחים, זה בעיה גדולה. כל אדם ואדם בביתו, הוא הרב, הוא הראש, הוא חייב למחות ולעמוד על המשמר. השם יזכנו לעמוד על המשמר ונזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו. אמן ואמן. ישברך אמותינו שרה לבקר החבל, אה? הוא יברך? לאורה בת שרה. שרה בת שמחה. אל נא רפנה להם. לרנה ביברים שישגי להם אמן כן ארצו. תברך אותו. ולכן הברכות ביברכת? דוד בן זוהרה. הרפואה שלמה, אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר. צעקת ברכו זכות ישראל. וכיוון תרנסו שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה, יאדיר. גדל ויתקדש שם לרבה, בעלמא דברה, קרותי ועמיח מלכותי וצמח וקנה, קרב משיחי, וחי חון ומכון וחי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם על מהלמיה, ברך ושתבח ותפאר ותרומם ותנשא ותדל, ותעלם דלל שמל וקודשה בריחוך. לילה מכל ברכתה, שרדת משפחתה ונחמתה, לאמירם בעלמא ואמרו אמן. על ישראל והרבנן והתלמידון, כל תלמידי תלמידון דעסקים באורתה קדישתה דיבטרה עדי וכל אתר ואתה. יהיה לנה ולון וכל חינה וחסדה ורחמים, דמה רשמיה ורעה ואמרו אמן. יש אלה מרבה משמיה, חיים וסבא ושואה ונחמה, שזבה רפואה, גאולה, שיחה וכפרה ורח וצלה. לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו וברחמיו. עשה שלום עליהם הכל עמו ישראל ואמרו אמן. טוב, עד שהגיע הרב מזוז, נגיד כמה מילים עבודת הקודש של הגאון חידה. הרב אומר לנו כאן, ירגיל עצמו להיות ביישן, כי הבושה מביאה לידי יראת חטא. ושנינו, עז פנים לגהינם ובושת פנים לגן עדן, והבושה אחד משלושה סימני ישראל. יש לנו שלושה סימני ישראל, ישראל ביישנים, רחמני וגומלי חסדים. אז אומר הבושה היא אחד מיראת חטא, שאדם זוכה לזה שהוא בישן.
יתרחק ממידת אכזריות, כי הוא מסתרה אחרה, ואלי בורח ורחמן, כל המרחם מרחמים לו, וידעת הפכים אחת היא, וגם זו מסמני ישראל להיות רחמנים. אדם מתרחק ממידת אכזריות, תמיד יהיה רחמן, יבוא הביתה, יעזור, ייתן מילה טובה, רחמנות, לא כל הזמן נרגנות, וכל הזמן אדם יש לו ביקורת. למה עשיתם ככה, ולמה באתם ככה, ולמה קניתם את זה, וככה אתם? ברוך הבא כבוד הרב. אז אדם צריך מאוד לזהר, יהיה לו רחמנים, שברגע שאדם רחמן, הקדוש ברחם גם מרחם עליו. יקבל כל אדם בסבר פנים יפות, ברוך הבא הרב. ואמר רבי טוביה, מלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב, שנאמר, ולבין שיניים יחלב. תמיד יקבל כל אחד בסבר פנים יפות. ברוך הבא, ברוכים הבאים, כל דבר, תגיד מילה טובה, אתה נכנס לבית הכנסת, אתה נכנס לבית, כל מקום שאתה הולך, תקבל בסבר פנים יפות. ברגע שאתה עושה את זה, גם אותך, גם בעזרת השם, יקבלו אותך בסבר פנים יפות, תגיד לך מילה טובה, יתנו לך פרגון טוב, ברוך כבוד הרב. חזק וברוך רבי שמעון היקר שלנו.